טוב, אז יש לנו משחק בין ורד לאלמוג. ורד משחקת שחור ואלמוג לבן. נראה מה יש לנו. או, פתיחה סינית. נכון מאוד. הכל פה רגיל. המהלך הזה שלבן אין אבן נניח פה או פה או פה, אז אין סיבה לשחק את המהלך הזה כי לוקלית הוא פחות טוב. אם לבן פשוט סוגר את הפינה כאן זה נחשב פחות טוב לוקלית. הסיבה שמשחקים את המהלך הזה זה בגלל שאנחנו לא יכולים להיכנס לפינה שיש ללבן כבר אבן באזור הזה. סתם ככה לא משחקים את G16. אני חושב שבגלל שלבן יש כאן אבן נמוכה כבר, אז להוסיף עוד אבן נמוכה שיחסית קרובה זה לא כל כך טוב. זה לא מספיק שאפתני. אם כבר הייתי מצפה לשחק אבן גבוהה לפחות. כמו שאני אישית הייתי פשוט מתרחק מכאן כי הפינות נורא סולידית עכשיו. אז אם אני רוצה להגן על השטח של לבן אני כנראה אשחק C6. כמובן שלבן יכול גם להתקיף, או ב-R17 בגלל שיש לו כבר שתי דאבל ווינג בעצם, או לשחק כאן שיותר התקפי, ואז באמת שחור זוכה להתקיף את לבן. זה מהלך הגיוני. אתה רואה אם הצד של לבן בחר. טוב, אני חושב שבסדר. אוקיי. וואו. האמת שהמהלך הזה נראה לי טיפה אובר קונסנטרייטד, זה קרוב מדי לכל, בגלל שללבן יש פה בעצם שטח, יש פה קבוצה עבה, thickness, אני מצפה יותר להתרחק ממנה, ואם כבר באמת רוצים לסגור כאן משהו, אז הייתי מצפה לפחות למהלך רחוק כאן. כמו שאני אישית הייתי כנראה פשוט מתקיף את שחור במהלך הזה כנראה. למרות שאפשרי לשחק משהו באזור הזה, אפשרי. אולי אפילו יותר רחוק. כאן. תראה עוד נראה מה התוכנית. החילוף הזה אם לא ממשיכים אותו אני לא רואה סיבה לשחק. טוב, חשבתי אולי אפשר לנצל את זה כדי לנסות להשתמש באג'י של החיתוך כאן. נניח לא נשחק פשוט, אנחנו יכולים פתאום לפלוש. אז זה נראה תוכנית הגיונית. במצב הזה יכול להיות שהייתי אפילו מצפה מלבן לשחק כאן. בשלב הזה הוא אפשר תנוקי להתקיף. אם משחקים פה, אז כנראה שלבן יצטרך עכשיו לשחק משהו אחר, הוא לא יכול לשחק כאן. מה הייתי מצפה ממנו? אולי לנסות להתקיף חזרה עם מהלך מהסוג הזה. זה מהלך שקשה לשחור להגיב עליו. אז במצב הזה אני חושב שהמצב הוא טוב ללבן. אוקיי. לא חושב שהמהלך הזה מנסה מספיק לסגור, אני חושב שלבן יכול פשוט לשחק כאן עכשיו, והחילוף הזה הוא טוב ללבן, כי המהלך הזה לא יוצר כל כך שטח. אם אנחנו רוצים גם להפחיד את המוער של לבן וגם לחזק את שחור, אז הייתי מצפה למהלך מהסוג הזה לדוגמה. עכשיו אם לבן ינסה פשוט לסגור את מה שיש לו, אז זה פשוט לא מספיק טוב. שחור יזכה להרבה יותר פוטנציאל. אבל המהלך הזה לא עושה הרבה. עכשיו אני אגיד, גם טוב.
כן, כל המהלכים הם פשוט לא מספיק שאפתניים מצד שחור. זה מהלך שהוא כמעט לא מנסה להפחית את המויו של לבן, מצד שני הוא לא מגן כל כך על האזור של שחור, אני עדיין יכול די בקלות לפלוש כאן. או, זה למשל מה צחק, יופי. מעולה. אוקיי. זה מהלך מעניין. רואה מה קורה אם שחור משחק פה. מה התוכנית של לבן? לבן פשוט עובר לכאן. שחור רוצה לשחק משהו בסגנון הזה, אז לבן יכול לנסות לנתק בצורה הזאת, אבל שחור כנראה לא ייתן לו. אלא ישחק כאן לדוגמה. המהלך הזה אומנם נראה טוב בתחילה, אבל אני חושב שאם שחור פשוט משחק כאן, אז שחור בסדר. זה מהלך, יכול להיות שלבן לא יכול לחתוך כרגע בגלל החיתוך הזה, מה שאני לא בטוח בכלל. לא, הוא לא יכול לחתוך עכשיו, שחור יכול פשוט. כן, הוא לא יכול לחתוך עכשיו, אבל מספיק לו להגיע, גם אם הוא מגן, איך שבא לו. איך נגן כאן. אפילו הוא פשוט מחבר, אז שחור עדיין חייב לחזור לכאן. ואז החילוף של שתי האבנים האלה לא נראה לי טוב לשחור. אבל לבן פשוט חתך וזה אוברפליי. כן, כאן שחור הרוויח המון. המון. כן, המשחק עכשיו אמור להיות טוב לשחור. גם המהלך הזה למעשה הוא לא עושה הרבה. לשחור אין כאן מויו. והמהלך הזה לא יוצר שטח. אולי הוא טיפה מחזק את האבנים של לבן, אבל אם רוצים לחזק אז אולי פשוט יקפוץ כבר וזהו. בשביל לאיים את ההתקפה. אם רוצים משהו יותר אגרסיבי, בגלל ששחור הסיקה כל כך הרבה, יכול להיות שצריך פשוט להתקיף וזהו. או מכאן ולנסות איכשהו לנצל את העד של האבנים המתות. זאת וריאציה ששחור כנראה לא יכול לשחק. זה לא כל כך בטוח. אני לא הייתי משחק ככה בתור שחור. כן, מהלכים מהסוג האלה יכולים מאוד להציק לשחור בגלל האבנים המתות. זה מה שהייתי מנסה כנראה, בגלל שהלבן בפיגור. צורה לא כל כך טובה. נכון ששחור יכול לפלוש כאן, אבל שבשלב הזה הצורה שלו כל כך גרועה שחייבת להיות דרך לנצל אותה ולהמשיך להתקיף. אני ממש לא בטוח לגבי המהלך הזה. אני פשוט הגן. יכול להיות. לא סגור על זה. וואו, זה כבר ממש נוראי. זה נוראי. יש לך שתי אבנים שהן ממש ממש כבדות ואין להן כמעט ליברטיז, וגם כאן אותו דבר. שתי קבוצות חלשות. לא, כאן חייבים לשחק חייבים הנה. אפילו אם מקריבים את האבן כאן בסוף, זה לא משנה. זה פשוט הרבה יותר טוב. ישר חייבים לשחק פה. לא, שחור היה חייב לשחק כאן. גם שהוא צריך להיות טוב ללבן. וואו, הטרי הזה לא טוב. לגבי הטרי הזה אני לא בטוח, כי יש פה עכשיו אג'י להוציא את ה... זאת יכול להיות בכל מקרה, צריך כאן
הרעיון הוא שהמהלך הזה מאיים לשחק כאן. אם שחור עושה הנה, אז אנחנו יכולים כמובן לתפוס את האבנים כאן. ככה שהאתר הזה פשוט הורס המון. לא, יש כאן בעיה. יש כאן בעיה. נראה איך אפשר בצורה הכי טובה. נראה כאן. אולי לפני זה היה צריך... אם שחור משחק כאן עכשיו, לבן חייב להתעלם. אני לא יודע למי זה טוב. טוב, בגלל ששחור יש לו כל כך הרבה שטח כאן, זה חייב להיות טוב לשחור. כן, זה מה שהייתי משחק כאן, נראה לנו שאם לבן מגיב על זה, אנחנו יכולים לשחק כאן. אני חושב, בואו נראה שאני צודק. בואו נראה... לא, אני... רגע. זה יוצר סקי. לבן משחק כאן, שחור משחק פה. לא, זה לא ייגמר כסקי אבל... לא, זה כן. זה ייגמר כסקי. אבל... גם הסקי הזה נראה לי טוב לשחור, בגלל שלבן חייב להגן פה. הבנים האלה חלשות כבר. זה לבן מפיגור עצום כאן. זה מה שחור שיחק. אני חושב שהמהלך הזה אפשר פשוט להגיב כאן. ואני לא חושב שלשחור יש דרך להציל את עצמו. זה מה שחור שיחק. כן, זה לא מציל את שחור. אוקיי. מהלך הגיוני לגמרי. וואו. אני מנסה פה להציל את האבנים. אני לא יותר מדי גדול. שחור מנסה אני לא חושב שאפשר להרוג את האבנים האלה. מה שאפשר להשיג זה איזשהו סוג של קור. נניח. אם שחור פשוט מחבר, אז זה גם בסדר גמור. בעצם כאן אנחנו... אני עדיין לא מבין את החילוף הזה, אז ממה לבן פחד? החתך הזה לא עובד בכלל. לשחור יש פחות מדי ליברטיז. אפשר ככה, אפשר לאכול אותם. אין מה להגן מהחתך הזה. אוקיי. אוקיי. אני מוביל כאן. יש עדיין שחור מוביל. כן, לא ספק. לא ספק שחור עדיין מוביל. אלה הספירה שלי ממש... לא, קשה לי להאמין. מי ניצח? שחור. טוב, בוא נעמיד כאן עוד משהו... פה צריך פה פשוט לתת ללבן להתחבר, אין לו ברירה. אין לו ברירה. להתחבר ולשחק כאן. פה עדיין מוביל בהמון.
נראה שהוא מוביל בהמון גם אחרי זה, אבל בסדר. כאן יש קול לדעתי. אם שחור מחבר, לא, אין פה קול. גם? לא, יש פה קול, אפשר. כן, שחור לוקח את זה ולבן אין דרך להגדיל את הליברטיז שלו. כן, המשחק הזה נראה גמור לגמרי. זו תגובה יותר טובה למאנטי ג'אמפ. בגלל ששחור משחק כאן, לבן לא יכול לחתוך. אין לי כן יש לו כאן משהו, אבל לא נראה לי. בגלל שהוא עומד בפנים. כך שזה טיפה עוזר ללבן. בגלל שעכשיו יש לו אפשרות לשחק כה. וזה עוזר פשוט מבחינת נקודות יותר טוב. ללבן. טוב, בכל אופן. ההפרש הוא יותר מדי גדול פשוט. וכמה שחור ניצח. וואו. היו כאן דברים. קרו כאן דברים, רגע, אני רוצה לראות מה קרה כאן. הפך את המשחק לכל כך צמוד. אוקיי. זה לא אמור למות בינתיים. גם לא עכשיו. גם לא עכשיו. מתי זה הספיק למות? הבנתי. אבל... כשחור פשוט משחק פה, אני חושב שאין כאן כלום. אין פה כלום. אי אפשר לנתק את שחור. טוב, משחק טוב.